עליו איציק, השלום, הלאה. הראל סקאט, תראה, תראה את גיא טיווי, תראה. עשית עליי סרטון פעם, יצא לך יפה. ברור שיצא יפה, כי אני עשיתי את הסרטון. אם אתה היית עושה את הסרטון, זה היה מכוער, כי זה היה נראה ככה, אתה מבין? תראה, פודולוביץ' או איך שלא קוראים לך מותק. אתה באמת חושב לרגע, הנה רגע, אני אדבר עם גיא בשפה שלו, לא, גיא טיווי זה יוטיובר, שדומה להשפיך של עד שירן, שחושב שהוא יכול לדבר וללכלך על אנשים. מה קורה, מותק? מה, אנחנו מפריעים לך כרגע באמצע שאתה מלקק לכוכבי טרנדינג וכאלה בשביל לקבל לייקים? אתה לא תולה כרגע איזה פוסטר של סטטיק ובנאל, או מלקק לאיזה קטריקס ודורון בשביל לזכות בעדה של ילדים בני 12? איך שמו את הפרצוף שלך על ארטיק, הפרה? חשבו שזה יעלה את המחירות? כי הפועל ירושלים ששמו את ליר אליהו בקבוצה לא הבינו שזה פוגע להם ברייטינג כל פעם שהוא זורק עונשין. אז כל פעם שנתקלים בפרצוף המכוער שלך ושל החברה שלך שדרדסים השפיחו לה על הראש, כל פעם שנתקלים בזה, זה מוריד את כל התיאבון, אתה מבין? אני מעדיף לאכול ארטיק בטעם חיל במאשר ארטיק שהפרצוף שלך עליו. אתה מבין את הקטע הזה? ואני מכוער, כפרה, אני מכוער רצח, אין דברים כאלה. תראה איזה מכוער, אני דומה לחמור משרק, אין דברים כאלה. אבל לפחות אני לא עושה את הקידום שלי על סמך ללקק למי שכולם מלקקים, או לעשות סרטונים שאף אחד לא מבין מה אתם רוצים, כל היוטיוברים האלה. אתגר הזובי, בוא נשים חרה על פיצה, נאכל את זה, אתגר האמה, אתגר הזה. מה? זה כישרון, כפרה? אני מנסה להבין, באמת, זה שלאון שניידרובסקי שוחט ממך עד הטיפה האחרונה בגלל שיש לך איזה כמה לייקים. בוא נספר את האמת, גיא טיווי, בחיית רבק, פודולוביץ', אם לא היית יוטיובר שאיזה כמה חננות שמשחקים מבוכים ודרקונים מעריצים, היית ילד שמקבל כפות כל היום בבית ספר, א' על איך שהוא נראה, ב' על מי שהוא ועל מה שהוא, ואתה יודע את זה. הרי אם אתה לא יוטיובר, הסיכוי שלך שמישהי תקקוד איתך סלואו בנשף של הבית ספר שלך הוא אפסיק הפרה. הסיכוי שהשרת אומר כן הוא מאוד גבוה. אתה מבין על מה אני מדבר, נשמה? בוא נדבר דוגרי, כפרה עליך. יש לך יותר נמשים על הפנים מגזים בבקבוק פנטה. מה נדפק איתך, בן אדם? אני מת להבין מה אתה רוצה, למה אתה לא נעלם לנו מהפריים. אני יש לי כישרון, כפרה, אני מוציא שירים שגם אם אתה שונא אותי, אתה אוהב אותם. אתה מבין את ההבדל? מה אתה עושה, נשמה? אתה אפילו טרחת לי, מעולם לא הייתי בערוץ שלך, אתה אפילו לא מעניין אותי עד כדי כך שאני אכנס לערוץ שלך, אבל אתה וחברה שלך לא רק תיכנסו לערוץ שלי, תעלו סרטונים נואשים שלכם שרים דלה דלה, למה אתם חושבים ש-if you can beat me, join me, you will never join me, because I will fucking whoop your ass in every occasion, my boy, what do you say about that, son? I can speak to you in any fucking language, and you would not understand that I just don't like you. I don't like you, man. I hate you. I truly fucking hate you. I hate people like you. הבנת מה שאמרתי? אני לא סובל אנשים כמוך, נשמה. לא סובל אנשים לקקים. מה זה? תושיק? אני לחק לו את התחת, ואז אנשים יאהבו אותי. יא אפס, אתה עוד יוצא על הלל פרודי, הסמרטוט? לפחות יש ילד בגילך עם יותר ביצים ממך ויותר שערות ממך שהולך ואומר מה שהוא רוצה, נשמה. מי אתה ומה אתה, יא אפס? הלל פרודי לא צריך את הפרצוף שלו על ארטיק. יש לו שערות על ביצים, יא אפס. למה? זה מה שיש לו. הוא לא סופר אותך, אחי. ותאמין לי, בקליפ שלי ושל הלל פרודי, כן? אתה הולך להיות בדיחה יותר גדולה ממה שהיה שנולדת. תבין את זה, אני אומר לך דוגרי, אתה הולך להיות הבדיחה הכי גדולה בארץ, אתה? והחברה שלך, וכל מיני בנג'ינים, וכל מיני טיילור מלקובים, וכל מיני אנז'קים, וכל מיני אנשים חסרי כישרון שאו חושפים את הגוף שלהם אם הם בחורה בשביל לקבל לייקים, או אנשים שרק הולכים ומלקקים למי שכולם מלקקים. אתה עוד איזה טמבל מהעדר שרק הולך ואומר, אוהבים אותם, יו, אם אני אוהב אותם, אז הבנות בכיתה יהיו חברות שלי, אז אני אגיד להם, כן, מה, את אוהבת את סטטיק ובנאל? אז אני גיא פודולוביץ'. אני בן אדם שיש לו שם של אחד שבטוח יקבל הדוואות בבנק. אני גם ג'ינג'י מכוער עם אוזניים של הוביט. תראי איזה מגעיל אני, את לא תסתכלי עליי בחיים. אבל אם אני אוהב את מה שאת אוהבת, את תשבי לידי בטיול השנתי ותתני לי להלוות לך במבה. מה את אומרת? בסדר, אני יכול להגיד שאני ידיד שלך? אני יכול לשבת לידך בשולחן בתחון? אם אני אריץ קטריקס ודורון? אם אני אגיד שעדי ביטי היא מלכה? את תהיתי, אם אני אשתמש במילה קרינג', את תהיתי, אם אני אעשה
דב, את הייתי? איזה אנשים מושפלים ומסכנים נמצאים באינטרנט. אוי, בוא נראה, מה הטרנד החדש? יואו, מה הטרנד? יואו, מה אני אעשה? אני לא מוכשר מספיק בשביל לעלות סרטון. מה אני אעשה? בוא נראה. יואו, בוא נראה מה הטרנד, מה הטרנד. יואו, הנה, סטטיק ובנאל, כובשים את ברזיל. אני אעלה על זה בלוג. אוי, שיט. עדיף שלא עלה בלוג, כי השעה 12 ומחשיך. אמא לא מרשה לי שאני אשאר על האינטרנט עד מאוחר, אז אני חייב להיכנס. בוא נראה, נעלה בלוג, או נבזבז את הזמן שנשאר לי 5 דקות על לעונן באינטרנט, כי אף אחד לא שוכפת איתי. בוא נראה. בוא ניכנס לפורנהאב. בחורות שבחיים לא יגעו בי, שאני מעונן להם, וגומר. הנה, מצאתי איזה קטגור. יו, הנה, גומר לה לפנים, ו...